אנחנו חייבים לעבור דרך ממלכת הטירוף כדי להגיע לשם. זו הדרך הכי מהירה להגיע מנינג'גו לאימפריום. ובכל זאת אני לא אוהב את המקום הזה. כאן אבא שלי קיבל 4 ידיים, אני לא רוצה 4 ידיים. אל תדאג, אתה לא תקבל הרבה, נראה לי. זה לא ממש עוזר. זהרו. ממה? מה הדבר הזה? אין לי מושג, אבל אני לא חושבת שהוא חברתי. אני חושב שהבנתי את זה. אפשר לעזוב את הספינה שלי. טוב, טכנית של מסתרו, אבל הוא לא כאן, אז יש לי עכשיו. באמת. זה מספיק. נראה לי שהבסנו אותו. נו באמת. אוי לא. עזוב את הספינה שלי. לנטוש. זו דרך אחת לנטוש את הספינה. אתם חושבים שעליי אפשר לנהוג בספינה? זה לא נראה שהוא צריך חלקים יותר מדי חשובים. למשל, תסתכלו על זה, זה בטח המנוע. מי צריך אותו? אני לא חושבת שנוכל לנהוג בספינה הזאת יותר. אני לא חושבת שנצטרך. נסענו יותר רחוק משחשבנו. הנה אימפריום.